אחות, ליכוד זוגות, גם הבן, גם הבת, מתחילים ברגל ימין. ימין הנפה, שמאל ימין, 3-4 סיבוב ב-2 שמאל ימין של הבת, ומשיכה, כל זה קורה כמה מעגל, משיכה לאחור, שמאל ימין, תמניק ששלנו עם הפנים החוצה, זאת אומרת עם הגב למרכז. עכשיו אנחנו עושים חצי סיבוב בימין שנינו, ימין, שמאל, ימין, משקל שמאלה וימינה, חוזרים בשמאל למצב ההתחלתי שלנו, להתחיל את הריקוד מההתחלה, את החלק הראשון. וימין, 2, 3, 4, 5, 6, שמאל, ימין, שמאל, ימין, צעדה תימנית, ושוב למרכז, פנים למרכז, משקל, הפעם הזאת, אנחנו חוזרים למצב שהיינו קודם, אבל אני אשאר עם הגב, והיא תפנה פנים אליי תוך כדי 3 צעדים, למצב של פנים אל פנים. עכשיו אני עם הגב למרכז, והיא פנים אליי. עכשיו עוברים לחלק הבא, יש לנו בימין משקל 2, 3, 4, גב, הגב שלי החוצה, הגב שלה למרכז, ואנחנו מתקרבים אחד על השנייה בשמאל, גב אל גב, משקל, משקל, עם הבתים כמובן, והבת הולכת נמוך ב3 צעדים למרכז, הבן החוצה ב3 צעדים, אני מניף ידיים והבת עם ידיים כלפי מטה. ואחת, 2, 3, ועכשיו אנחנו עושים משקלים. ימין, שמאל וימין, אני במעגל החיצוני, היא במעגל הפנימי, נעלה נעלה, הבן בשמאל והבת בימין, שמאל, ימין ושמאל, ימין, שמאל, ימין, מתיחה לאחור בשמאל וימין, ומחליפים מקומות, 2, 3, עכשיו אני במעגל החיצוני, והבת במעגל הפנימי, אבל אנחנו עושים את אותו הדבר שוב. אני בימין, היא בימין, מה שעשינו לפני כן, פשוט אני מעגל חיצוני עם מעגל פנימי. וימין, 2, 3, 4, גב. גב אל גב, ומשקל, ואחת, 2, 3. ועכשיו, ימין, שמאל, ימין, נעלה, נעלה. פעם הזאת, כשאנחנו עושים את זה, אין לי את המשקל והחלפת מקום, אלא אני עובר לקטע חדש לגמרי, הבן עובר מתחת ליד הימנית של הבת, והשמאלית שלו, 1, 2, 3, הבת ימין, 2, 3, תימני ברגל שמאל, ומתחילים מההתחלה, 1, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8, שמאל, ימין, צעדה תימנית למרכז, ופנים למרכז, שוב מההתחלה, וימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מתיחה, 2, תימני, 2, 3, שוב למרכז, משקל, הבת פונה אל הבן, 1, 2, 3, 4, ימין, שמאל, ימין ושמאל, ימין, שמאל, ימין ושמאל, החלפנו מקומות, 1, 2, ו, נעלה, נעלה, הבן מעגל חיצוני, ועכשיו משקל לאחור, והחלפנו מקומות שוב, 1, 2, 3, 4, הופה, הבן מעגל חיצוני, ונכנס פנימה, ימין, שמאל, ימין, על קו המעגל נעלה, נעלה, פנים אל פנים, הבן עובר בשמאל, הבת בימין, תעדה תימנית בשמאל, בפעם האחרונה יש לנו עצירה, מסיימים. כמו מילים ומנגינה, ונגינה.
שנינו יצטרך עוד לחכות.